היו פעם שני חברי כנסת, אחד על כל נושא היה יכול לדבר שעה, השני אפילו נושא לא היה צריך. לפני השאלה, אני רוצה להחמיא לך. איך אמר ארליך, עוד אף אחד לא חטף סטירת לחי על חנוכה. לא, אני לא מתחנף, אני מחמיא באמת. מספיק טיפיים לכבוד לקבל אותם. זה בדיחה ביני לבין נחמן, אנחנו מהדור שעוד יכולים לזכור... את ארליך. אתה יודע מי זה ארליך בכלל? בטח שאני יודע. כן? בוודאי. עד היום נסענו באוטובוסים, במוניות. היום ברוך השם יש חמורים, גמלים, סוסים, רק שלא יעלו את המחירים. המספור נורא. יש שמנת מתוקה שירדה, שיכלו החמורים גם כן שמנת מתוקה, זה כבר ירד כל כך בזול. או, שלום לך דוד צור. שהוא בעצם זה שהתחיל את הבלגן, זה דוד השם לך. הוא בעצם קיים את הדיון הראשון, נכון דוד? אתה בכלל הצעת. אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. אני עושה יותר מתודה יפה, אני אומרת. יותר מתודה יפה. ואם אתה לא מאמין לי, אני מוכן להביא לך את השם של האמא, את שם המשפחה, דווקא מרוקאים. לא שזה עוזר. לא, יש לך שר, יכול להיות שזה מדבר אל הלב שלו. איך שמו אותך במפלגת העבודה, אני לא יודע. בצורה דיקטטורית. כן. אמרתי לך שאתה תעבור לליכוד, זה רק עניין של זמן. בבקשה. הבית היהודי גם הציעו לי כבר. לא, אתה אצלנו... לפי החוקים ש... אתה אצלנו מתקבל על ידי כולם. עד כאן פינת הצחוק.